האירוע שנחגג החודש הוא די יוצא דופן. להקת איפה הילד חגגה בסדרת מופעים גדולים 30 שנה לאלבום בכורה שלה, עם להיטים כמו מה שעובר עליי ונפלת חזק, שממשיכים לככב במופעים, ברדיו ובפלייליסט הפרטי של רבים. אסף גולן פגש את הלהקה לשיחה שהצליחה אפילו להיות מנותקת מפוליטיקה והפגנות. כמה זה היה? 46 שניות? הצלחנו? שוב, הנה הכתבה. שממלא את ההנגר בנמל תל אביב וצורח את המילים במקהלה ענקית, לא שם לב, בעיקר לא רוצה לשים לב, לשלושת העשורים שחלפו. מבחינתם השנה היא 1993, הרוק הישראלי ניצב בפני הפריחה הכי גדולה בתולדותיו, כולם צעירים, פרועים ושובבים, הג'ינס השחור במלא לא יצא אף פעם מהאופנה. מציינים 30 שנה להולדתו של אלבום הבכורה שלנו, זמן סוכר, שיצא לפני 30 שנה. מה השתנה ב-30 שנה האלו? מה לא? הקמנו משפחות, החיים שלנו השתנו, איבדנו שיער, אבל רוח היצירה עדיין קיימת בנו אחרי 30 שנה. בעיקר מנגנים יותר טוב. הילד הוקמה באמצע שנות ה-80, שלושה מתוך הארבעה באו מהקיבוץ, אחד מחיפה. ההופעות הבוסריות שהחלו במועדון הקטן בקיבוץ גדלו והבשילו, הם עברו לעיר הגדולה והחלו להופיע במועדונים, עד שב-1992 נכנסו לאולפן להקליט אלבום בכורה, הם קראו לו זמן סוכר, פחות מחודש לקח להם לייצר אותו, והוא הפך, בעיקר להפתעתם, ללהיט עצום. קלטנו את האלבום הזה, אני חושב שזו אחת הסיבות שהוא הצליח. בכלל לא חשבנו האם, מה המשמעות שלו מבחינת הצלחה וכמה נכבוש, כמה אני חלק מי. גם כשהיינו, מה שנקרא, אופנתיים, אף פעם לא חשנו את זה בלב שלנו, וגם כשאנחנו היום לא אופנתיים, אנחנו לא חשים את זה בלב שלנו. וזו אחת הסיבות שאנחנו גם לא הצלחנו להחזיק, הרגשנו שזה הצליח נורא, שמשהו הלך לנו לאיבוד. לא הרגשנו שבאמת מקשיבים לנו כמו שהיום, אנשים באים באמת להקשיב למוזיקה שלנו. זה היה בסך הכל איזשהו איבנט אופנתי. זה היה דבר שלנו, הוא היה זר, אנחנו לא ידענו כל כך, באמת לא ידענו איך להתמודד עם זה. כל תקופה של ההצלחה שלנו הייתה איזה שנתיים, שנתיים וחצי, וזהו, נגמר. זה ככה, זה יותר קצר מהקורונה. אלה היו שנתיים וחצי של תקווה עצומה לרוק הישראלי. בזמן ההוא צמחו שם גם הארנבות של דוקטור קספר ומוניקה סקס ואביב גפן וזקני צפת של מאור כהן ועוד ועוד להקות שהרגישו שעושים שינוי עד שאיבדו את התמימות בלילה ההוא בכיכר. הם גרו בשנקין ושתו בקפה תמר, ראש הממשלה לעתיד כתב על זה שיר, וכולם חיו את הקלישאה הכי תכונה אבל מדויקת של עולם המוזיקה. תקשיב, אז היינו צעירים, רזים, רוצים רוק אנד רול וסקס סמים ורוק אנד רול. זה היה או שאתם אומרים סתם שמועות, שום דבר לא נכון, היינו הכי ילדים טובים? כל השמועות נכונות. ותוסיפו עוד. ותרחיבו. כן, זה באמת היה ככה אותה תקופה? כן.
ומתי... ברור, מה אתה חושב, ששירים כאלה טובים אפשר לעשות אותם בלי עזרה? אז אתה אומר, כל מה שנכתב... הכל נכון. גם אם נסכים שזו לא הנאה לפעולה, וממש לא בטוח שאת שמונת הילדים שיש בין החברים היום, הם היו שולחים לעשות את מה שהם עשו אז, בפועל האלבום זמן סוכר קיבל מעמד של תקליט פלטינה, ניפק להיט אחרי להיט. אלה הלהקה הבאה, גבירותיי ורבותיי, יש לה שם מעט מסתורי. איפה הילד? חברי הלהקה הפכו לדבר הכי חם במוזיקה בארץ, הם הופיעו בכל תוכניות האירוח, על שערי העיתונים, רוצים עוד קלישאה, מעריצות חיכו מתחת לבית. חמי ואני היינו שכנים, ואני זוכר שכל יום היו מחכות נערות מתחת לבית שלו. ולא הבנתי את התופעה הזאת, אמרתי כאילו למה? למה צריך את זה? למה חמי? כן. למה לא אני? אתה לא אוהב אותי יותר. היא אומרת ומפנה אליי את הדם רק בשביל לקבל סולן התחתן עם נערת הרוק האולטימטיבית של אז וזמרת בהמשך איגי וקסמן שהפכה את הזוג הזה, וסליחה מראש, לקירל ומרגי של הדור, כולל פרידה מתוקשרת והשירים שנכתבו עליה. בואי ניפרד. אתה תרגמת את הפרידה הזאת. עשיתי מזה כסף. אתה זוכר שממש כולם נכנסו לך לקרביים ולכן האישים? הדבר שנקרא פרסום זאת התמכרות. בגדול נשארתי עם איזשהו טעם תפל מלהיות בן אדם שנמצא בחשוף כל כך באור הזרקורים. פשוט לימדתי את עצמי איך להצליח מוזיקלית מבלי להיות סלב בעצם. כי היום אני לא סלב. היום הסלב זה המוזיקה שלנו, של איפה הילד. איפה הילד נפרדו בסוף שנות ה-90, ואז התאחדו שוב ב-2008. בדרך רודנר הוציא אלבומי סולו עם להיטי ענק משל עצמו, שכתבתנו הצעירה אז נשלחה לסקר את מופע הבכורה שלו, ולדבר כמובן על מה שחשוב באמת, על האישה החדשה בחייו שהייתה השראה לשיר גאולה. גאולה. צעירה קצת, לא? מה הפרש גילאים ביניכם? 20 שנה. זה. אוקיי, זה מספיק לדעתי. ואפשר לרשום על שמם עוד הצלחה אחת. היא אמרה לי, תראה. החיים יתקדים. בפועל הם גילו לעולם את להקת מוניקה סקס, שמגיעים עכשיו להתארח בחגיגות ה-30. אמרתי לה. אני זוכר, חמי בא לראות אותם באיזה בר קטן באלנבי, בלווטה, ואהב, ואמר, תבואו להיות להקת החימום שלנו, והם פשוט נתנו לנו להופיע על במות הרבה יותר גדולות ממה שהיינו רגילים. וזה באמת היה סוג של חלום, כי פתאום הופענו בכל מיני, בגבעת ברנר הופענו באולם, ובפסטיבל הרד, פסטיבל הרד, חמי הכניס לנו, ואיזה ברדק היה שם, וואי, איזה רוק אנד רול. שערורייה. כן, שערורייה אמיתית. אם תגלי ששכחת שאת בלי. גם יוני בלוך המוזיקאי המתחיל אז הופיע איתם ובא להתארח. כולה! בואי הכל עליי. וגם אחת הנשים הבודדות בגל הרוק של הנאינטיז, טל גורדון, שכתבה שירים כמו אלה לה ולאחרים. כמה הכל השתנה מהימים ההם, אפילו הכיתורים נהיו קצת בנאליים על המוזיקה שהתחלפה, על העברת המשקל מהרוק אל הפופ, מהקשב אל הפרעת הקשב. יש לנו טיק טוק. הוא פעיל? הוא לא מיוחד. חצי קלאץ'. רגע, אתם יודעים איך לתפעל אותו? בוא נלך צעד אחד קדימה. תפעלים אותו בשבילנו, אבל לדינוזאור יש פריבילגיה. אתה מבין? אני לא חייב לדעת מי יוצאים מה... מי אמר למי, מי נפרד ממי, מי זה. אני, יש לי את הבלטה שלנו, אוקיי? תמיד שואלים אותנו על מה יחסנו לתרבות העכשווית. אני אומר, אהלן וסהלן. אין שום טעם לפתח
עוינות או איזושהי ביקורת זועמת על משהו, הרבה דברים שאני שומע דרך הילדים שלי, וזה בסך הכל מוזיקה. מעניין יהיה לראות עוד 30 שנה מי מאומני דור הטיקטוק ישרוד כדי לחגוג או למלא הופעות כמוהם. מה שבטוח זה שלאיפה הילד אין שום כוונה לעצור בקרוב. אנחנו צעירים, בני 55-60, אז חבל לחשוב על ה... אתה יודע, בטח נשרוד עוד כמה עשרות שנים, אני מקווה. אין להקות שמחזיקות לנצח, חוץ מהרולינג סטונס כמובן. שהם יחזיקו להם אחרי שהם ימותו. כן, אנחנו עובדים על פיתוח של הולוגרמות.